מאיר ברקוביץ', לוחם מגלן שנהרג בג'באליה בערב חנוכה לפני שנתיים, השאיר אחריו כתב יד נדיר. כל 6 סדרי משנה עם אלפי הערות וציורים שיצר בעצמו. המשפחה תרמה את כתב היד לספרייה הלאומית, ובתהליך מיוחד שהסתיים לאחרונה, הוא הפך לספר של ממש, כולל פונט ככה, שנבנה בכתב ידו. איתנו הרב אליהו דורדק, שהוביל את המיזם להוציא כתבי היד לאור. שלום לך כבוד הרב, מה שלומך? שלום, לא סתם אנחנו מדברים על משנה. למה? כי מנשה, זה אותיות משנה. זה גם אותיות נשמה. יפה. וגם שמן. תשמע, בוא נדבר קצת על אייל, נדבר קצת עליו קודם, נספר על אופיו, על דמותו. כן, אז אני התחברתי מאהבה מבבת ראשון. ראיתי משניות כאלו קטנות, שבהוצאת משנה סדורה שלי, ומלא מלא מלא, זה לא העותק האמיתי, זה נמצא בספרייה הלאומית. כן, כן, כן. אבל כשראיתי את זה, אמרתי, וואו, תראה איזה עבודה, איזה השקעה, אלפי הערות, ומאות רבות של ציורים מדויקים עד לפרט הקטן. אז אני אוהב את המשנה, הוא אוהב את המשנה, התחברנו. התחברת, ברור. ומי אבל היה אייל? מי היה אייל הוא היה אדם, מה שאני מכיר. עכשיו, אני לא מהמשפחה. אבל מה אתה יודע? אני מכיר, ממה שאני מכיר מעבודה, ואני 1.5 שנה עובד בכתביו. אדם מבריק, בערך 800 בפסיכומטרי. אדם מסור, חדור מטרה, היה במטרל ומגלן. והוא הקריב שעות על גבי שעות כדי ללמוד, כדי לעשות את התורה, כאילו לשוחח עם המשנה. כאילו, המשנה אומר ככה, והוא כותב ככה. המשנה אומר ככה, והוא כותב ככה. והוא לא... פינג פונג עם המשנה. פינג פונג, ריקוד כזה. והוא לא העתיק מילה במילה, הוא סגנן את זה בסגנון ישראלי עכשווית. איך המשפחה גילתה את כתב ידו? אז האמת, הוא היה אדם מאוד צנוע. כן. ולאחר מותו, השוער שלו, אמר, רגע, איפה המשניות האלה? ראיתי אותו לומד עם זה. מי אמר את זה? החמיב. חמיב. כן. אז ברויר. אז הוא אמר, איפה הספר? והוא יראה את זה לרבנים, אמרו, וואי, זה טוב. ואז בסוף יצאו קשר איתי, ואני קיבלתי על עצמי את המסע הזה, פשוט מתוך טבעיות, להוציא את זה לאור. לא יכול להיות שדבר כזה יקר, יישאר רק, זה יפה. ברור, ומה גיליתם בכתב יד שלך הפתיע אתכם, שלא הייתם מוכנים אליו? קודם כל, הייתה הפתעה מאוד יפה, כמו שהזכרת, את הכתב יד, הפונט הזה, מיזם אות חיים, יצרו כתב יד, פונט, שאתה יכול להוריד למחשב, מהכתב יד שלו. אז הפעם הראשונה שהחלתי את הפונט הזה על מה שמוקלד, היה לי צמרמורת. כאילו אני מציץ מאחורי הגב שלו, ואני רואה אותו רכון על המשנה וכותב. זה משהו יוצא מן הכלל, זה יוצא דופן, הדבר הזה. עכשיו, לא, איך המשפחה דווקא הגיעה אליך? למה דווקא היא פנתה אליך? המשניות האלו שהוא כתב בהן, משנה סדורה, אני מוציא את זה כבר 30 שנה. אז השיטה שאני מלמד, הוא יישם את זה פר אקסלנס. אחי, כאילו שישב איתי בכיתה. מדהים, מדהים. ומה המשמעות של המיזם הזה למשפחה? אז מאוד נוגע ללב שלי, דיברתי עם שמעיה, אבא שלו, אתמול, פעם ראשונה שהוא ראה את הספר, שהספר יצא לאור, אז שלחתי לו, אז הוא חזר אליי, אמר לי, רבלי, אין לי מילים. זה יפה, עשית את זה טוב. ואמרתי, אמא, ראתה גם? אז מה הוא אמר? היא אמרה, כן, בוודאי, ועכשיו בבוקר היא לוקחת את הבן הקטן שלנו, ללשכת גיוס. וואו, וואו, וואו. משפחה חזקה, משפיעה. מדהים. חיבקה אותי, עודדה אותי, גם הציבור, גם תרם. איך אנחנו משיגים את הספר היקר והקדוש הזה? משנה סדורה.org. אני רושם בגוגל משנה סדורה.org. או משנת אייל, אתה תמצא את זה. ככה פשוט? כן, אפשר. וזה נשאר אצלנו? בוודאי, אתה בשבילך, אמרתי אותיות נשמה. מנשה, נשמה, משנה, אנחנו עובדים פה של המתנות, אתה יודע, זה העונג. כן, אבל תזכה ללמוד עם הילדים, עם הנכדים. אייל ברקוביץ' תכתוב פה איזה. נכון, יפה מאוד. תודה רבה לך, אייל, אני אומר לך, משנה סדורה, הרב אליהו, משנה... דורדק, הרב אליהו דורדק, ולכתוב בגוגל, משנה סדורה... .org.il. ואני מגיע לזה וקונים את זה כולם. חשוב שיהיה בכל בית.
כן, וישיבות וזה, זה יאיר לכם את הדרך לעשות את התורה שלכם. בראבו. תודה רבה. יש פה כבר למעלה כל מיני אורחים שרוצים את זה גם, משתגעים על הספר, רוצים כבר לבוא אליך, שתיתן להם עוד ספרים, כולם משתגעים מזה. כל הכבוד, הרב אליהו, תודה שבאת אלינו. תודה רבה.